היום אני ובת זוג שלי הולכים לשחק אבן שוק, שמי שינצח יאכל מהמנה, וכל זה במסעדה כשרה. שימו לב, בכל תור הולכת להיות מנה שונה, עד שנגלה מהי המנה האחרונה והמוגזמת מכולה. נתחיל במטוגנים. אבן שוק. נתחיל מכדור פירה. נעבור לסלט קיסר עם אבוקדו וביצה. תורד סלטים לא. אבן שוק. אבן שוק. איך אני אוהב אבוקדו? אני יכול ביס? לא להתרגל לנצח, כן? פעם הבאה אני מנצח. שניצל בטורטיה. אבן שוק. אבן שוק. אבן? יואו, לא מאמין לכם. השנייה רצופה. בבקשה, רק אל תשימי רטבים ותגרי אותי. תראו. יואו, איזה ביס. מלא. אתה לא רוצה לטעום? ולפני שנגלה מהי המנה האחרונה, נעבור לחלאי מסאדו. אבן שוק. אבן שוק. אבן. וואו, זה נראה מטורף. וואו, אתה עושה את זה גם יפה. יואו, זה ביס נימוח החלטריה. וואו. זה שלי. עכשיו נעבור למנה הכי מטורפת פה. זה שלי. ועכשיו נעבור למנה האחרונה. תיזהרו לו להתלהב שהוא מראה לכם את ההמבורגר. אבן שוק. אבן שוק. אבן שוק. איך אני עושה זאת? וואו. וואי, זה נדיר זה עם האבוקדו והביצה וכל ה... איזה צבע. מה שנקרא, צוחק מישהו צוחק אחרון, ובמקרה הזה, היא צחקה. אגב, למי ששואל, אכלנו בבורגרס בר נתניה, וכן, המקום קשה.